אם זה בסדר לירוק על נוצרים? אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם, ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גוי חייב בשם המצוות בלי נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אבל... אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול, הייתי מוצא לעשות את זה, אבל אין לנו בית דין, אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אוקיי, אבל זה אמונה של מישהו אחר. זה אמונה שמישהו מאמין בה צריך להרוג אותו. מי שמאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מאיש, אז צריך להרוג אותו. מי שמזלזל באלוהים שלי, אז אני יהרוג אותו. אז זה לא, אבל זה תפקיד שלכם, להרוג או לרעוק, זה לא התפקיד של אלוקים? לא, השם אומר לנו מה לעשות. הוא אומר, זה כתוב, להרוג? איפה? איפה כתוב? היהדות תפקידה בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. אז כל בן אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איפה זה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אתה רוצה להביא גמרא? אני לא להביא גמרא ולראות. אבל גמרא זה כתוב על ידי אנשים, לא על ידי... על ידי אנשים שהקדוש ברוך הוא שלח חכמים שכתוב בתורה של להקשיב להם.